היום אנחנו נעסוק בסימן מ"ח, סימן קצר, סעיף אחד, ויש בו כמה דברים חשובים. אחד, נושא אמירת הקורבנות לפני התפילה, מה שאנחנו האשכנזים, לצערנו הרב, לא נוהגים כל כך להקפיד לדברים האלו. הדבר השני זה נושא המנהג שנוהגים, אפשר לראות את זה מנהגים שונים, בנושא של הנענוע של האנשים בזמן התפילה. מה המקור של הנענוע הזה והאם יש מקום לאותו נענוע שנוהגים להתנענע בזמן התפילה. אז ראשית לגבי אמירת הקורבנות, הרמ"א אומר, אומרים פרשת הקורבנות, פרשת התמיד, יש אומרים סדר המערכה, וריבון העולמים, אתה ציווית, ואם אי אפשר לאומרו עם הציבור, יכול לאומרו בביתו, ולחזור פרשת התמיד לבד עם הציבור. טוב, היו רגילים גם לומר את פרשת הקורבנות בציבור, כמו שנגיד, כמו שאמרתי, בבית כנסת ספרדים. אצל האשכנזים, לצערנו הרב, לא אומרים את הפרשה הזאת, אף על פי שיש חשיבות גדולה מאוד לאמירת הקורבנות לפני התפילה, ולא יודע מה המקור לכך שהאשכנזים משום מה השמיטו את הדבר הזה מתפילתם. הגמרא אומרת שבזמן שבית המקדש ואין יכולים להקריב קורבנות, אומר המשנה ברורה, מי שעוסק בהם ופרשיותיהם, מעלה עליו הכתוב כאילו יקריבו. זאת אומרת, יש לנו פה בעצם האמירה, נשלמה פרים שפתנו. הפסוק הזה נאמר שאדם מתי שלא יכול להקריב את הפרים בעצמם, נשלמה פרים שפתנו, יש עניין לומר את הפרים, לומר את הפרשות של הפרים בשפתנו. הזוהר אומר פה שיש עניין גם להבין את הדבר הזה, לא רק לומר את זה כאמירת תהילים, אלא לומר, להבין, ללמוד את נושא, את פרשת הקורבנות. ובכל אופן, כן, השולחן ערוך בפירוש הרמ"א פותח את הסימן הזה, ואומר שיש חשיבות גדולה לומר את הדבר הזה. עכשיו, האם לומר את כל פרשת הקורבנות, כל הפרשת החטאת והעולה ומה שנאמר, או להגיד לפחות את פרשת התמיד בסדר תרומת המזבח, כדומה, יש עניין כמובן להקדים את התפילה, להקדים לתפילה ולומר את זה הן בתפילת שחרית והן בתפילת מנחה. זה הנושא הראשון שפותח את הסימן, הרמ"א מופיע בתחילת הסימן. הנושא השני זה נושא המנהג שנוהגים להתנענע בזמן התפילה. גם את זה מופיע ברמ"א, הרמ"א אומר, ונהגו המדקדקים להתנענע בשעה שקוראים בתורה, דוגמת התורה שניתנה ברטט, וכן בשעה שמתפעלים, אשר כל עצמתה לתורה, מי כמוך. כלומר, מה שאנחנו מכירים את הנדנוד. על כך, באמת, מה המקור לכך שנוהגים להתנענע בתפילה? יש לזה כמה וכמה סיבות. אבל לא כל הפוסקים הסכימו עם המנהג הזה להתנענע בזמן התפילה. אז באמת הרמ"א כותב, מביא את הסיבה, כל עצמותי תאמרנה. זה בעצם המקור לכך, זה מופיע בגמרא, בסכת ברכות דף כ"ח עמוד ב', לכך שנהגו לומר בתפילה, זאת אומרת, תקנו לומר 18 ברכות כנגד 18 חוליות שבשדרה. כלומר, יש עניין, מה הקשר בין השדרה לבין הברכות שאומרים בתפילת 18? יש עניין, מספר החוליות שמזיזות וכל הגוף שלנו בעצם כרוך לאותה שדרה שמזיזה את הגוף שלנו. ולכן בעצם, ככה כתוב בירושלמי, אמר רבי סימון כנגד 18 חוליות שבשדרה, שאדם עומד ומתפלל, צריך לשוח בכולם. מה הייתה מה? כל עצמתי תאמר. זאת אומרת, בעצם, אמנם נכון שבפשט של הדברים דובר פה רק על הקריאות, שבזמן שאדם קורע, כלומר בתחילת אבות, אבות תחילה בסוף ובהודעה תחילה בסוף, רק שם צריך להזיז את אותם חוליות, אבל מפה למדו שככה כתוב גם בספר המנהגים, שיש מנהג להתנענע בזמן התפילה כדי להזיז את כל העצמות. ככה מופיע בספר המנהגים, כתוב, שאל כותי אחד את רבי שמעון, למה ישראל מתנענים בתפילתם? אז אמר לו, כנגד כל עצמותי תאמר. אז זה מקור אחד. מקור שני, שמופיע בשיבולי הלקט, הוא מופיע ככה, מצאתי בטעם בשם רבנו שלמה, משום דכתיב, וינוע אמות הסיפים מכל הקורא, היו מתנענעים ומזדעזעים מפני אימת המלך. וקל וחומר, ומה אם אבנים מזדעזעו ומתנענעו, שאינם מכירות שום דבר? כל שכן אנו שמכירים שיש להם להזדעזע מאימתו. כלומר, ההתנענעות היא קשורה לחרדה ולאימה שאדם צריך להרגיש כשהוא עומד לפני מלכו של עולם. ומופיע במחזור ויטרי, שמיוחס לרש"י, מופיע שם ככה. כשאדם מכניס את בנו לתלמוד תורה, כותבים לו אותיות הלוח, מלחיצים אותו, מלבישים אותו בגדים נקיים, ולשים לו ג' חיות של סולת ודבש,
וכותבים לו, מביאים לו כל מיני תפוחים וכדומה, כדי שימשוך את ליבו שילמד. אחר כך אומרים לו, עושים לו אותיות מדבש, אומרים לו לחוך את הדבש, וכולי. אחר כך אומרים, ומרגילים אותו לנענע בגופו כשהוא לומד. ככה אומר מחזור ביטרי. כלומר, על ההתחלה, ילד קטן נכנס ללמוד תורה, מרגילים אותו להתנענע בגופו כשהוא לומד. ומבני מה מרגילים אותו לנענע בגופו כשהוא לומד, שכן מצינו בנתינתה של תורה. וירא העם וינועו, ולא אנשים לבד נעו, אלא אף הערים והאילנות, הערים שנאמר ואחד כל העם מאוד. כלומר, יש פה עניין של חרדה. כלומר, אם אתה מתנענע, יש פה בעצם אימה, מראה פה שעניין של חרדה. זה הסיבה שמרגילים את הקטן, אומרים לו, אתה מתחיל ללמוד, תתחיל לנוע. יש עוד סיבה אחרת לגמרי שמסבירה למה הם מתנענים בתפילה. זה מופיע בזוהר וגם הכוזרי. בזוהר כתוב, בגלל נר השם נשמת אדם. הוא אומר, כיוון שבעצם בזוהר יש לנו שבספר כתוב בכך ג' פרשת מנחה, שאין עלי מהי היי דכל אמין דאלמה לא עבדין נענוע אלא ישראל בלכודי. דלכד לאון באורייתא מתנענעים אחא ואחא. מתי שמתעסקים בתורה מתנענעים כך וכך. השואל, יש שאלה, למה כל העמים שלומדים לא מתנענעים וישראל שלומדים מתנענעים? אז הוא אומר, אני אגיד לך מה התשובה, נשמותהון דקדישן דישראל בין נשמות הדלדים מתעממים. כלומר, יש שזה ההבדל בין הנשמה הקדושה של היהודי לבין הנשמות של העממים. נשמתהון דישראל, אז גזורו בגוביצה, זאת אומרת, מתי שהם נכנסים לקדושה, אז כתוב נר השם נשמת אדם. והי נר בשעה דהדליקו מגוי דאורייתא, דאילא לא שכיח נאורה אפילו לרגע. כלומר, יש פה דין של נר. נר, יש כל הזמן קפיצות, כל הזמן ייצור, כל הזמן חידוש בנר. אז כך גם הנשמה של היהודי, מתי שמתפללת מדין נר השם נשמת אדם, יש כל הזמן חידוש, ולכן הנענוע מזכיר לנו את הנענוע של הנר שדולק וזז בזמן ההדלקה. ככה מופיע לכאורה בזוהר. בכוזרי, יש תשובה פרקטית. אבל עד עכשיו דיברנו על שלוש תשובות שהן תשובות יותר רוחניות. בטח התשובה, נר השם נשמת אדם, או מה שאמרנו, חרדה, זור ויטרי, חרדה, או כל עצמותיי תאמרנה, זה גם כן עניין יותר רוחני. אבל בכוזרי, מאמר ב' אות ע"ט, הוא אומר פשוט עניין פרקטי. הוא שאל אותו, אמר כוזרי, שאל אותך, תדע, למה מתנענעים היהודים בקריאת העברית? מקווה שלומדים תורה. אמר חבר, אמרו כי בעבור העיר החום הטבעי. כלומר, אולי אמרו, הסבירו שזה יש את החום, את החום הטבעי, את הרתיחה הטבעית, שלכן את האדם צריך להתנענע. אבל הוא אומר בפועל, ואינני סבור שוק, אלא מצד העניין שאנחנו בו, כי מפני שיכולים לקרוא רבים מהם פה אחד, היה אפשר שיתקבצו 10 מהם או יותר על ספר אחד, בעבור זה היו ספרינו גדולים, והצטרך כל אחד מהעשרה, שיתה עם העיתים לעלם בטבעה וישוב ויתה. הוא אומר פה, פשוט מאוד, זה עניין פרקטי. כלומר, היה ספר, והיו הרבה אנשים שהיו מצופפים ללמוד מתחת ספר אחד, כי לא היו ספרים, לא היה דפוס. ופשוט עניין שלכן גם יש כאלו בתימן, אמרו, לומדים, היו יודעים לקרוא הפוך. למה הוא היה יושב מאחורי הספר, אחד היה יושב מהצד, אחד היה יושב קדימה. מי שהיה יושב קדימה היה יודע לקרוא רגיל, מי שהיה יושב מלפני הספר, היה יודע לקרוא אותו יותר הפוך. ולמה מתנענעים? אי אפשר לעיין בספר ביחד כולם. אחד מתנענע, הוא קם, השני מתנענע, היה סדר כזה, כל אחד מתקרב לספר. ככה הכוזרי מסביר, עניין פרקטי. אבל, אז זאת אומרת, לפי הכוזרי, היום, שכל אחד מחזיק ספר, אל תתנענע, תעמוד, מה אתה מתנענע, מה קרה? אתה יכול לקרוא בספר בלי להתנענע. אז ראינו את הרימה, הרימה תפס את הנושא שכל עצמותיי תאמרנו. אבל תסתכלו, משנה ברורה בסימן ממחת, הוא אומר ככה, יש פוסקים שחולקים על זה ואומרים, די בתפילה אין להתנענע, רק בפסוקי דזמרה, קריאת שמע ולימוד תורה. אבל בתפילה לא התנענע. למה? אתה עומד בהמה ויראה, אז אדם שעומד בהמה, מה אתה מתנענע? אתה עומד בשקט.
תעמוד בחרדה. אדם שעומד בחרדה לא מתנענע. וגם מה שראינו בזוהר, נר השם נשמת אדם וכדומה, זה היה בזמן של לימוד תורה. מי אמר שבזמן התפילה אתה צריך להתנענע? בסוף המשנה ברורה אומר, דוד כמר רביד, דוד כמר רביד. זאת אומרת, בעצם אין פה בעצם הגדרה ברורה. כל אדם יעשה כמו שהוא חושב, כמו שהוא מרגיש, כמו שזה טוב לו. אם אדם מתנענע, זה טוב לו בתפילה, אז שיתנענע. אם אדם עומד בשקט ולא מתנענע, שיעמוד בשקט. כל עניין, העניין הוא הכוונה. אם התפילה בעדי תנועה עוזרת האדם לכוון, אז ודאי ודאי שאדם יתנענע. מה שכן, כשאדם מתנענע, לא להתנענע בצורה משוגעת. האם אדם היום יש כאלו שבתפילה עושים כל מיני, משמיעים קולות, זה חלק מה, מה שנקרא תרבות החדשה. אוי! פתאום שומע ככה באמצע התפילה. מה אתה, יש לך אוי באמצע התפילה, מה זה מעניין אותי האוי שלך באמצע התפילה? זה, אם כולם היו צועקים אוי אוי, אז זה בסדר, אבל פתאום שאחד צועק אוי באמצע התפילה, בסדר, אנחנו יודעים שכיוונת בסדר. אז ההתנענעות, בפנים המשנה ברורה בפירוש אומר את זה, שאדם שמתנענע בצורה חריגה, ועושה כל מיני קולות וכל מיני דברים כאלה, לא רק שזה נראה משונה, אלא זה גם מפריע לציבור להתפלל. ולכן, מזה צריך להימנע. אז למעשה, בפועל, למשל, הכף החי כותב, מילתא להנהיג עצמו שלא להתנענע בתפילה. ככה הכף החי כותב, דווקא אל תתנענע. אבל באמת אין פה, אני חושב, הכרעה ברורה, כל אחד יכול לנהוג כפי שדרכו, כדי בעיקר הכוונה, לעורר את הכוונה, זה העיקר. ואם אדם מתנענע בצורה כזאת הוא מכוון, אז ודאי שיכול להמשיך להתנענע.